תודה שחזרתם לעוד סרטון. אז מה היום בסרטון? אני מכניסה אתכם לחדר הפרטי שלי, לארון שלי. אז בואו, אני רוצה שתראו בעצם איך אני, בתור בלוגרית אופנה וסטייליסטית ומה שלא תרצו, מסדרת את איך הארון שלי נראה בעצם. אז יכול להיות שבתקופה האחרונה אני חווה את התקופה של ההיריון, אז הארון הוא מסודר קצת שונה. אבל בכל מקרה אני אתן לכם בסרטון הזה טיפים איך כן לסדר את הארון ואיך הארון שלי נראה בתקופה הזאת שאנחנו עכשיו בסוג של מעבר מהסתיו לחורף, שזה בעצם בצהריים יש עדיין צהריים שהם מאוד מאוד חמים והבקרים והערבים מאוד מאוד קרים. אז בואו נראה לכם איך הארון שלי נראה. טוב, אז זה הארון שלי, הוא ממש ממש גדול, זה כל החלק שלי. וזה ארון אחד מתוך 2 שיש לי. פה אני מחסנת את כל הדברים שאני אנחה עכשיו, או לעונה הקרובה, או לעונה האחרונה. בצד השני, זה הצד של בעלי, פחות מעניין, אבל בסדר. טוב, עכשיו אני אסביר לכם משהו. עכשיו בגלל שאני בתקופת ההיריון, אז יש לי פחות בגדים ללבוש מתוך מה שכן יש לי. אז מצאתי לנכון לתלות את כל הבגדים שיש לי בארון. אם זה שהם חולצות, סריגים, חולצות בכופתרות שאני אוהבת לשים, זה של בעלי דרך אגב, מהמם מתחת לסריג. יש פה שמלות. פה אני שמה בהתחלה את כל החולצות, כי זה יותר קצר, ובהמשך אני מתחילה לשים, אתם רואים, את כל השמלות הארוכות. שמלות בדרך כלל יום יום, פחות ליציאה. ביציאה יש לי בארון אחר, אני תכף אראה לכם, תכף אתם תראו. טוב, אז זה בעצם התלייה. מה שיש לי כאן, האמת שאני לא אשקר לכם, לא סידרתי ויפייפתי את כל הארון בשביל הסרטון הזה, ככה הוא באמת נראה ביום יום. פה שמתי סריגים שאני עדיין יכולה ללבוש אותם, אבל לא עד סוף ההיריון, אז בגלל זה הם פוטנציאלי כאילו להעלות אותם למדרגה אחת למעלה. אז שמתי פה את הסריגים שהם ככה פחות או יותר עדיין עולים עליי, סריגים שהם חולצות קצרות שאני מאוד אוהבת, וחולצות בייסיק. פה יש לי את כל מה שאני מחזיקה, יש לי פה שעונים, טבעות, שרשראות, צמידים, פסמים שאני משתמשת, מאחורה יש לי דברים שאני משתמשת יותר לאירוע או דברים שהם לא מתאימים לעונה, אז הם בחלק אחד מאחורה. אנחנו נראית שורה אחת למטה, סידרתי לי בשלוף את כל המכנסיים, כל הג'ינסים, שהם יכולים לשמש אותי גם ליום יום וגם ליציאה. פה שמתי מכנסיים שהם קצת יותר כלילים, אתם רואים טייצים שהם קצת יותר לבית, או ככה אחרי צהריים עם חברות, אם אני הולכת לבית של מישהי כמובן. אני בדרך כלל לא אוהבת לשים את הדברים האלה מחוץ לבית, אבל לפעמים יוצא לי. אנחנו נרד עוד שורה אחת למטה. פה זה בעצם כל הבגדי בית. פה אני שמה את כל החולצות, ופה אני שמה את כל המכנסיים. בדרך כלל זה בסדר תואם, אתם רואים? זה למשל פיג'מה, זה תואם למכנסיים, זה תואם למכנסיים האלה, שזה כתיפה, הכל תואם להכל. מדרגה אחת למטה, יש פה תיקים, מטריות, דברים שאני פחות משתמשת, אבל יש לי בזווית של העין, כי מה שלא רואים לא לובשים, לא משתמשים. אז זה ככה שיהיה לי בזווית שאני אראה מה יש לי בארון. פה אני שמה את כל הבגדים, הלבשה תחתונה, גרביים, גרביונים, מתחת לתלייה. השקיתי פה קופסה מהשוק, עלתה לי כמה שקלים, אני מאחסנת פה את כל הבגדי ים. בצד אני שמה פה כובעים וכפפות, אז גם ככה שיהיה לי בשלוף בעונה. אנחנו נעלה קצת למעלה ואני אראה לכם מה כן אני שמה למעלה. פה אני שמה את הדברים שאני לא יכולה ללבוש אותם, אבל אם אני אצטרך חלילה וזה משהו כזה שיהיה לי בשלוף. זה הבגדים, זה בעצם גם כן יש פה ארוך דק, אז כאילו גם מתאים לעונה של עכשיו. אלה בגדי חוף, אפשרתי אותם פה, הם לא מפריעים לי, בדרך כלל אני מעלה את זה למעלה, אבל הם לא מפריעים לי, אז זה סבבה לי פה. פה מכנסיים קצרים, עוד אחד למעלה, בגדי ספורט ובגדים קצרים שהם ממש ממש לא חושבים אפילו לעלות עליי עכשיו. אז העליתי אותם למעלה שלא תהיה לי בזווית של העין. יש איזשהו ארון קטן כזה שפה אני מאחסנת את כל המעילים. מעילים וצעיפים, אתם רואים? פה זה בגדים של מעילים וזה של בעלי, ג'קטים, אין הרבה, אבל בסדר.
ופה זה כל הג'קטים שלי, כי בארון איפה שאני מתלבשת, איפה שהבגדים היומיומיים שלי, זה תופס מלא מקום. אז אני מעדיפה להשאיר את הכל פה. אז יש לי פה ג'קטים, יש לי פה את הסטנד של הצעיפים שלי, שאני בוחרת אותם בשלוף. ויש לי פה במבחר שאני יכולה לבוא בבוקר ולבחור מה אני רוצה, ג'קט עבה, דק, מעיל, ג'קט ג'ינס, מה שבא לי, הכל יש לי פה בשלוף. אז זה בעצם הארון שלי. אני שמחה שראיתם איתי את הארון. אתן לכם כמה טיפים בכל מקרה לגבי הארון. מה שאתם לא רואים, אתם לא לובשים. זאת אומרת, אם יש איזו חולצה שהלכה לכם לאיבוד ואתם לא מוצאים אותה, ואתם מאוד אוהבים אותה, אז תחפשו אותה, שימו אותה מול העיניים. רוב הסיכויים שאם אתם לא תראו, אתם לא תלבשו את זה. אני מציעה אחת לחודש לפחות לעשות סדר בין הקיפולים, כי תמיד מתחבא מאחורה איזושהי חולצה, אז אני ממליצה מאוד לסדר אותם, וככה פתאום אתם מוצאים חולצה שלא ראיתם הרבה מאוד זמן, ואתם יכולים ללבוש אותה. יש איזשהו מיתוס כזה שאני רוצה לנפץ, שאם לבשתם פריט יותר משנתיים אתם לא תלבשו. לא נכון בכלל. אני יכולה להגיד לכם שאת השמלה הזאת, רכשתי אותה לפני 4 שנים, אולי 3 שנים ראשונות לא לבשתי אותה, ואני בהחלט הולכת ללבוש אותה בחורף הזה. אז זה לא נכון. אם הפריט נראה טוב, הוא לא קרוע, הוא לא דהוי, הוא לא ארוס בצורה כזו או אחרת, הוא יפה בעיניכם, אבל הוא פחות מתאים לעונה, או פחות מתאים מבחינת האופנה כרגע, אין בעיה, שימו אותו למעלה. אני מאמינה שיש לכם מקום לעוד איזה חולצה 2, שימו אותו למעלה, הוא לא מפריע לאף אחד, וככה כל עונה תרפרשו ותראו מה יש לכם. פתאום תגלו שאולי הפריט שעומד בחנות במחיר מאוד יקר ואתם מאוד מאוד רוצים לקנות, בעצם יושב אצלכם בארון. אז זה משהו שכן כדאי לקחת את הטיפ הזה, אני מאוד ממליצה לכם. אני רוצה גם לסדר את הפריטים שלכם שיתאימו אחד לשני. זה אומר שאם יש לי למעלה טישרטים וסריגים ליום יום, אז למטה יש לי מכנסיים וחצאיות ליום יום. זאת אומרת שהכל יהיה בשלוף. אם זה שמלות, אז ששמלות יהיו בשלוף ומתחת יהיו הגרביונים. שהכל יהיה מתאים להכל, במיוחד שאלה שממהרות בבוקר, אימהות או נשות קריירה וכאלה, שצריכות הכל שיהיה להם בשלוף. אני לא יודעת אם אני הייתי ממליצה להכין דברים מבעוד מועד, מילה לפני, כי קמים בבוקר תמיד אחרי, לא יודעת מה, מצב רוח טוב או אחר. אני אוהבת באותו רגע להחליט, לוקח לי איזה 1-2 דקות, וזה מה שיש לי, 1-2 דקות להחליט מה אני רוצה ללבוש. אז אני באותו רגע באמת מחליטה. זהו, אני שמחה שליוויתם אותי לארון שלי. אם אהבתם, אני אשמח מאוד שתעשו לי לייק. אל תשכחו להירשם לערוץ. אם אהבתם את הטיפים שלי, אני אשמח שתרשמו לי בתגובות למטה. אם יש דברים נוספים שהייתם אתם רוצים להמליץ לי לשנות או לעשות בארון שלי, תרשמו לי בתגובות למטה. וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי!